בסדר. יופי, התגעגעתי אליך. יודעת מה יש לי עוד? רוצה לראות? יש לי תותים ותפוחים. וואו. ולביבות. וואו, מי עשה לך? אבא. כל כך הרבה?
צריך לחבר לחוט, צריך לחבר לחוט, ואז יקרו. קצ'י. איזה בובוס כתוב משהו פתאום. זה קופץ ככה? כן. איזה בגדים יפים, אתה לא רשמי על הכי גאון בעולם? תראי מה בקנה לי. מגן זהה. מגן זהה? תראי. וואו. תראה לי. וואו, זה לא סתם מגן זהה, זה מגן זהה עם גולגולת. איך הוא. יודעת מה יש לי כאן? מה יש לך כאן? צעצועים. וואו, אז בוא נשחק בהם. רוצה שנשחק בהם? יש לי בקוגנים. מה זה בקוגנים? יש לך בקוגנים? כן, הם מתחפים. כל הכבוד. בוא נצלם. יש לך פשוט המון בקוגן. וואו, אפשר לשחק איתך? לגלך משהו עם זה? כן. תראה לי. תראה לי. וואו, זה חמדים. אני לוקח את קלף שהוא קשה. כן. את הקלפים האלה שהם לא קשים, אני לוקחת. לוקחת קלפים קשים, ואת עושה את זה נפתח. זה צריך קשה לך. איך שהוא עומד פה? על הברזל. על הברזל, כאן? כנראה שיש לו מגנט, אז כאן? וואו. רגע, הראש. אני חושבת שזה בגלל שיש לו מגנט. אני יודע. כאן. וואו. תראה איך הוא נפתח. איזה יופי. תראה מה הרגיש לי. וואו, איזה בקוגן ענק זה. שו, איזה שווה זה. תראי איזה ענק זה. וואו, זה ממש ענק. על מה הוא יושב זה? זה הוא ענק. מי הביא לך כזה? יש לי אותו בקטן. כן. אבא הביא לי. יש לי גם את זה, שהוא בצורה אחרת. תראי איזה צורה הוא. מדהים, איזה יופי זה. וכל השאר בצורת כדור. וואו. אבל תראה איזה צורה זה. תראה איזה צורה זה. וואו, זה בצורת רימון כזה, לא? וואו, תראה. רבושי, איזה יופי. יש לך ממש דברים שווים, אני רואה. אני מתגעגעת אליך, אריאל, אתה יודע? גם אני. אתה מתגעגע אליי גם? אני כל הזמן חושבת עליך. אתה בגן? כן. איך בגן? כיף, אני בגן חובה. בגן חובה? באותו גן שהיית בו שנה שעברה? כן, לא זה, בגן חובה אחר, הם מעלים אותי לכיתה א'. ואיזה גן חובה שמו לך? איפה? בגן אורלי. בגן אורלי? וכיף בגן אורלי? יופי. בגן הקודם לא היה כיף. היה כיף? תראי מה עוד הבאתי. וואו, זה שווה זה. זה ממש שווה, תביא לי לראות. וואו. שו, יש לו גולה. מה, הוא יורה גולה, תריאל? הוא לא יכול. זה נשאר. זה ג'ינוזאו, זה איך קוראים לו? זה דרקון. אקטו, זה דרקון? רגע, ואתה ראית את מה שאני קוראים לך? וואו. הוא יורק אש? אני לא יודעת אם הוא יורק אש. מה, הוא יכול רק לסובב את הראש? תראי, הוא יכול לסובב את הראש, וגם למוטו, והידיים יכולות לזוז, גם לכאן, וגם למעלה, והרגליים גם, ותראי את הזנב, הוא יכול להיפתח.
אריאל, ואתה אוהב את הדינוזאורים גם שאני הבאתי לך? כן. המדבקות, אתה אוהב את זה? תראה, גם הם... להגיד לך מה כל אחד אוכל? מה כן, תגיד לי מה זה אוכל. מה זה אוכל? עשב, זה עשב, זה בשר. איך אתה יודע שאוכל בשר? זה עשב, עשב בשר, זה בשר, זה עשב, זה בשר. איך אתה יודע? בשר, עשב, ומה זה? כן. עשב הוא אוכל? כן, זה עשב, זה עשב. כן. זה עשב.